היי, כאן שרון שחף, והיום אני אהיה איתך עם טיפ ותרגיל מדהים לקראת השנה החדשה, שיאפשרו לך ליצור במהירות ובקלות את הזוגיות שאת כל כך רוצה. אז קודם כל, דבר שלא הרבה נשים יודעות, או בכלל אנשים לא יודעים, זה שזוגיות היא סימטרית. מה הכוונה? הכוונה היא שתמיד תמשכי לחיים שלך בן אדם שנמצא במקום רגשי דומה לשלך, ובנוסף הוא גם ישקף לך את האמונות שלך לגבי עצמך. זה אומר שאם את נמצאת במקום שאת לא כל כך אוהבת את עצמך ולא כל כך מעריכה את עצמך, שיש לך כל מיני פחדים מהעבר וכל מיני מטענים שאת עוד סוחבת אולי מהילדות, את תמצאי מישהו שגם הוא לא נמצא במקום כל כך טוב. יכול להיות שברגע הראשון הוא יראה לך איזשהו גבר, אבל אם תסתכלי יותר עמוק ואם תקשיבי למה שהוא מספר על עצמו, את תראי שהמצב שלו לא כל כך טוב. בעצם מצב דומה לשלך. עכשיו, מכיוון שהוא משקף לך את האמונות שלך לגבי עצמך, אם למשל את מישהי שמבטלת את עצמך ואת מבטלת את עצמך מולו, אז הוא יבטל אותך ופתאום הוא יראה לך נורא חזק, אבל הוא לא חזק, כי בן אדם שמקטין אחרים הוא בן אדם שמרגיש קטן וצריך להתנסה כדי להרגיש טוב יותר. עכשיו, יכול להיות שאת עושה המון מאמצים כדי לעשות סוף סוף את הבחירות הנכונות, וכל פעם מחדש את נופלת, וזה מבאס. אז היום הכנתי לך תרגיל מדהים שיאפשר לך סוף סוף לשנות את המצב. בשביל התרגיל הזה, את צריכה להכין קודם כל חזון זוגיות. חזון זוגיות בעצם מבוסס על כל מיני קריטריונים כמו איך נראה בן הזוג שאני רוצה, מי הוא, מה הוא, במה הוא עוסק, זאת אומרת, לא צריך לרדת יותר מדי לפרטים בנושא הזה, אבל פחות או יותר, אם את רוצה מישהו שהוא מבוסס כלכלית או אפילו עשיר, זו לא בושה ואת לא צריכה להתנצל על זה, את יכולה לכתוב את זה בחזון. אבל החלק הכי חשוב בחזון זוגיות הוא מה המהות של הבן אדם הזה, מי הוא, מבפנים. לא מספיק לכתוב הוא בן אדם טוב, הוא בן אדם, זה בדרך כלל מה שאני רואה שנשים כותבות, אלא ממש איך הוא מתנהג עם המשפחה שלו, איך הוא מתנהג עם חברים, איך הוא מתנהג עם בנות זוג קודמות, מה הוא אוהב לעשות, איך הוא מתייחס אלייך, ממש מי הוא בכל רגע ורגע, ובעיקר איך הוא מתמודד עם אתגרים. מה קורה כשמרגיזים אותו, מה קורה כשדברים לא מסתדרים לו. עכשיו, אחרי שרשמת את החזון הזה, תוסיפי גם איך הזוגיות שלכם נראית, ואיך אתם מרגישים ביחד, ומה אתם אוהבים לעשות, ככל שאת יכולה להוסיף כדי ליצור תמונה כמה שיותר אמיתית. עכשיו, אחרי שסיימת את החזון הזה, בעצם תסתכלי עליו ותשאלי את עצמך, מי אני צריכה להיות כדי למשוך לחיים שלי את הבן אדם הזה? וכאן מסתתרת הנחה מאוד מאוד שגויה שאני רואה הרבה פעמים אצל נשים, שבעצם יבוא איזשהו בן אדם רם וניסה, יאציל עליי מאורו, ואז אני אהפוך להיות כמוהו. מה שלא יכול להיות, כי אמרנו שזוגיות היא סימטרית, ודומה מושך דומה. עכשיו, אחרי שבעצם בנית את החזון הזה, כדי למשוך אותו בצורה המהירה ביותר לחיים שלך, תתחילי להיות הבן אדם שאת רוצה לראות מולך. ביום יום כשאת מתמודדת עם אתגרים, כשאת נפגשת עם המשפחה, עם חברים, תשאלי את עצמך איך הוא היה מגיב במקרה הזה, איך הוא היה מתנהג, איך הוא היה מתמודד עם הסיטואציה הזאת. ותתחילי להיות הבן אדם הזה, תתחילי גם את להגיב בצורה שאת מאמינה שהוא היה מגיב. אם תיישמי את הטיפ הזה, ואני יודעת שהוא לא תמיד קל ברגעי משבר, וכשאימא שלך מעצבנת אותך, או כשעוד פעם את חווה אכזבה, אם תיישמי אותו, הוא גם ישנה את ההרגשה הפנימית שלך, והוא גם יביא לך את הזוגיות שאת רוצה. לפני שאנחנו מסיימות, אני רוצה רק לספר לך על מבצע מיוחד שאני מציעה לשנה החדשה, מבצע על ערכת הזוגיות המקיפה שלי, ערכה של 6 הדרכות, 5 שעות מוקלטות של חומר וידע, עוד המון מעבר למה שאמרתי כאן, על הערכה עצמית, על זוגיות, על דפוסים שאת לא מצליחה ליישם, בעצם דברים שאת לא מצליחה ליישם, דפוסים שחוזרים, דפוסים עקשניים, איך להתמודד עם פרידה, איך למשוך לחיים שלך את הזוגיות שאת רוצה, איך לא ליפול שוב פעם לאותם בורות, ועוד המון ידע. לא רק ידע תיאורטי, אלא ידע יישומי, שאם הוא יהיה בידייך, לא רק תמשכי לחיים שלך את הזוגיות הזאת, אלא גם תדעי איך להתנהל בה ואיך לשמר אותה בצורה הטובה ביותר. והערכה הזאת, עכשיו אני מציעה אותה, במיוחד לחגים, במחיר ממש מצחיק. אם את רוצה לקרוא, כל הפרטים נמצאים כאן מתחת לסרטון הזה,
תוכלי ללחוץ על הכפתור ולהגיע לדף שמפרט את כל הפרטים. אז לפני שאנחנו נפרדות, אני רוצה לאחל לך שנה מקסימה, שנה של הגשמה, של אהבה, של אהבה עצמית, של אהבה זוגית, וכל מה שהיית מאחלת לעצמך, ורק טוב. להתראות.